מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי, קדימה, ממשיכים, זה עלילה, כמו שאני אומר לך, זה עלילה, לא כמו שבנסיך הפרסי שהייתה שם עלילה גועל נפש, זה עלילה מעניינת שמכניסה אותך לתוך המשחק, לתוך העניין, אתה רוצה להמשיך לשחק בשביל לראות מה יהיה בהמשך, אתה מבין? אתה רוצה להמשיך מה יהיה בהמשך, לא כמו בנסיך הפרסי שעלילה שם פשוט פח אשפה, פה עלילה מצוינת. אני אוהב. להכל מחדש. טוב, אנחנו פה, צריך להגיע לאור. איפה אתה? אני באור. אני באור. Which? My gun's out in the hall. Gotta get it back. Go. צריך לקחת את הנשק. איך אני אמור לקחת את הנשק אם הוא מסתובב פה החזיר הזה? הוא לא רואה אותה באור, אוקיי, לא. למצוא את הנשק, בסדר, איך למצוא את הנשק? אני לא רוצה לצאת, חמור זה מסתובב פה. אז מה את רוצה שאני אעשה? עכשיו תגיד, לא יודע לשחק. הוא לא יודע לשחק. הוא לא יודע לשחק. הוא צריך עזרה, הוא צריך עזרה. הוא לא יודע לשחק, הוא צריך עזרה. הוא צריך עזרה. הוא לא יודע לשחק, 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 הוא צריך עזרה. אני קודם כל הולך לפה לקחת את הדבר הזה. יש שם דלת. יש שם דלת שאי אפשר לפתוח אותה. עכשיו כביכול אני צריך לרוץ. כן, אבל שם... מיליון כדורים. הוא נעלם? מי נעלם? השמן? נגמר הצ'פטר. הייתי צריך לקחת את הדבר הזה ולא לקחתי. הייתי צריך לקחת את החיים ולא לקחתי את החיים. מה תעשה? אוקיי. He didn't have a heart, but he still got up. The page predicted all of it. It helped me fight him. לא אין לו לב, אבל בכל זאת הוא יכול לקום ולהסתובב. We need to figure that out if we're going to do anything about it. Somehow we need to make sense of this. מה זה? זה הפתקית. Saga was back at Cauldron Lake. Saga had to pursue Nightingale into the overlap. Finding a way in would be difficult. A ritual. Saga would learn how. Stop the monster. לעצור את המפלצת. לעצור את המפלצת. The autopsy room was a mess. Like a bomb had gone off. Nightingale hunted Saga. Didn't see her under the light. Lurched past her. The Taken could not see into bright light. The light hurt them. Hurt the darkness in them. Made them vulnerable. I flicked the switch. It goes click.
Show me the clicker. Lights are off, but somebody's home. Hemingway brought you here, witch. זה מגניב שהוא ממש מספר את הסיפור. זה גם קטלני פה. הקטע הזה עשו בראשון. לא היה את הדבר הזה, נראה לי, אם אני לא טועה. לא היה את הקטע שהוא מספר את הסיפור. A dead man turned into a monster. איש מת. Light as a way to fight him. שהפך למפלצת האור. Predicting the future. עוצר אותו. אוקיי, נכון. There's no rational explanation. This is the case we must solve. זה התיק שצריך לפתור אותו. זה התיק שצריך לפתור אותו, צריך להבין איך האור עושה את כל הפעולות האלה, ואיך הפעולות האלה נעשות, ואיך הוא קם בכלל בלי לב. איך בכלל השמן שקם בלי לב. זה עשיתי, זה סרטונים, אחד מתוך שש, לא יודע אם אני אצליח לאסוף את כולם, זה בטוח. זה, אקדח, אני עדיין לא יכול לעשות, יש רק חמש חרטות כאלה. יאללה, בואי נצא. בואי ניקח את זה, פה יש את ה... איפה אני? הייתי פה באור, חכה רגע, אני אדבר איתך שתי שניות, את זה אני צריך לקחת. לקחתי את זה, אם אתה מת, מה שלקחת, לקחת, זה סגור. אי אפשר לפתוח מהצד הזה, צריך מהצד השני לפתוח את זה. רגע, אני בא אליך, חכה שנייה, פה אין כלום. חיים. כדורים, כל מיני שטויות צריך לקחת, צריך לאסוף, חס וחלילה לפספס משהו, אחר כך יתחילו להתלונן, פספסת, לא ראית, אתה לא יודע לשחק, אתה צריך עזרה, אתה צריך זה. There's no rational explanation to what we just saw. I'd love to blame this on mass hallucination caused by inhaling volcanic gas, but we both know that's bullshit. נכון. This was supernatural. נכון. Well, I'm glad you were the one to say it. Now we can figure out a way forward. אז מה שקורה פה זה עכשיו אמיתי, כל הקטע, הם לא, זה יכול להיות שאצל ג'ון וויק הזה זה היה בראש, אבל אצלם זה לא בראש. נעלם פשוט השריף. Maybe the sheriff knew more than he was letting on. He seemed anxious, like he dreaded what was coming. One more mystery. זהו, השריף ידע בדיוק, נכון? שהתחיל האור לבצבץ, השריף אמר, מה קורה פה לא עכשיו? The victim of a ritualistic murder turns into a monster. השריף בדיוק יודע מה קורה פה גם. לא סיפר כלום. Looks to me like the cult of the tree is performing rituals to create monsters. Maybe. We need to start with learning this cult's goal, their purpose. The page places Nightingale back at Colgin Lake, calls him a taken. We need to head over there, stop him, before anyone else gets hurt. Okay. יאללה, אחריך. אחריך. שמעתם? כן, עכשיו נזכרתם. שריף ברייקר disappeared. Nightingale turned into some sort of a monster and there are offices down. You two handle things here. We need to get back to Cauldron Lake immediately. Fuck me. כן. That's terrible. נורא ואיום. We'll do what we can, man. נורא ואיום. זה צריך לחסל אותו שלא יקום. מי זאתי? נורא ואיום, באמת, נורא ואיום מה שקרה. שמרו על עצמכם, תיזהרו פה בחושר, קחו פנסים, קחו דברים. אין מצב. Crazy talk. Monsters aren't real and what do you mean the sheriff disappeared? Like poof, he's gone like magic. הוא צודק. תשמע, הוא צודק. לפי? לפי היגיון, קסמים לא נכונים, מפלצות, אין דבר כזה, אבל פה יש. איך אתה מתמודד עם כל השטויות האלה? איך הם מתמודדים עם זה עכשיו? שהם רואים פתאום את הזה שלהם נעלם. זה מטורף. תשים את עצמך במקומם, זה מטורף. אתה פשוט משתגע נראה לי. גודל לך שיער לבן. פה הסתכלתי הכל. אז זה מה? פתוח? סגור? הופה. מה יש פה? מה אתה מחפש? יש פה משהו לקחת, אחי? הם כאילו לא קרה כלום. כולם רגועים וזה, הקצינים שלהם מתו, השריף נעלם, הם רגועים, לא קרה כלום. זה מזה. זאת מזאת. My client has been held here long enough.
going to let me speak to them or not? Just a moment, ma'am. Someone will be right with you. עוד מדמי שבוע, מם, גבירתי. מה, צריך לדבר איתו? מה קרה? אופה. תראה איזה טוב, תראה איזה טוב, אתה רואה איזה טוב? אתה רואה איזה טוב, כמעט פספסתי את זה. מה, צריך לצאת? Nightingale and his cult are dangerous. We need to be prepared in case things escalate more than they already have. Can you call it in, Casey? A smart choice, Anderson. Yeah, Agent Casey here. Yeah. We need backup. The Bright Falls case. תביא את כולם. Whatever you can spare. ASAP. תביא את כולם. זה מי זה הבחור הזה, הוא חשוד רצח עם התיק הזה, נראה כמו פצצה. תסתכל, אוכל סרטים מהדבר הזה, תורה? I agree. But it's our best lead. I'm gonna take a quick look around. Meet you back at the car. See you in a bit. תראה, אוכל סרטים. וואו, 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 וואו. אוכל סרטים, רצח, מה קרה לאנשים פה? מפחידים, רצח. טוב, מה, איפה אני מחפש פה את ה... איפה אני מחפש פה את כל ה... קופסאות וכל הדברים האלה, בטוח חייב להיות פה קופסאות, אין מצב, כל השטח הענק הזה ואין קופסאות, זה עזוי. לא הגיוני. חבל שבמפה זה לא מראה לך איפה הקופסאות ואיפה כל הדברים האלה, איפה המפה, איפה אני? אני כאן. אני כאן. אני פה. יש פה מלא מקומות שעוד לא נכנסתי אליהם. קופסאות, איפה קופסאות? אין לי שם של מושג. קופסאות בינתיים אין לי שם של מושג. צריך ממש להסתובב, להסתובב בשביל למצוא את הקופסאות, ממש כאילו להסתובב, להסתובב, או חצי להסתובב. זה המפה של כל הזה, העיר. איפה הלך? Hello. Did you check out the town, Anderson? Just getting my bearings. Ready to go? Waiting on you. יאללה, בוא נלך, מה? בוא נראה רגע, שנייה, אני אעשה פה סיבוב, אולי פה יש איזה משהו. אין פה קופסאות, אין פה כלום. איפה כל הקופסאות? איפה מחביאים את כל הקופסאות? איפה מחביאים את כל הקופסאות? אולי ביער? אין מצב שפה יש קופסה? חייב להיות פה קופסה איפשהו. Have a nice day. תודה רבה. אין פה כלום. זה גם סגור. בואו נה, יצחה את הדבר הזה דחוף. יש פה מלא דלתות, מלא מקומות שצריך את המכשיר הזה בשביל לשבור את המנעול. מה שטוב שזה מסמן לך במפה את כל המקומות האלה שאתה כביכול יכול להיכנס אליהם, אבל אתה לא יכול בגלל ששבור ש... מה זה? אופה, לא. זה בית משוגעים, אם אני לא טועה. אני אעשה פה סיבוב רגע. אני אעשה פה, לפני שאני נוסע על היער, אני אעשה סיבוב פה, אני אקח פה כל מיני דברים, בדוק יש פה כל מיני דברים, אין מצב שלא. זה יהיה לא נכון. אם אין פה כלום, זה יהיה לא נכון. זה בולשיט. אני אעשה פה סיבוב. אני מבזבז בו כמה דקות, אבל אני אמצא פה בטוח איזה קופסה לפחות, במינימום, במינימום. במינימום חייב להיות פה קופסה, מה היא לחוצה? הבחורה שם לחוצה רצח, חכי רגע, אני בא. פה אין כלום בחדרים. אופה, יש פה איזה זה. פתקית. פתקית זה לא מעניין. פתקית זה מעניין, אבל עוד פעם אתה צריך לקרוא את כל הדברים האלה וזה בגרון מספר לך את העלילה, אבל העלילה ככה וככה אתה תראה אותה. זה סיפורים של האנשים שחיו פה, שהיה מישהו שחי פה במקום הזה, בדירה הזאת, הוא סיפר סיפור. מה טווח את זה? מה קרה? מה? אתה רוצה להיכנס פנימה?
נו, אמא שלך לא פותחת לך? הלו. מוזרים, סגור. למה סגור? אי אפשר. כן, לא פתוח כלום. יאללה, בואו נתחפפים. אני אסרוק פה את המקום. אני אסרוק פה את המקום. אני מבזבז כמה דקות, אני אסרוק פה את המקום. חייב להיות פה איזה קופסה. סגור. אין פה לא קופסה ולא נעליים, הכל סגור. בצד השני מה? זה החדר אוכל, פה זה כל החבר'ה עם ה... שיש להם בעיות. כן. אין פה כלום. אין פה כלום. המפתחים לא הרביעו פה. שום דבר. למה אין כלום? עוד פעם אייל. אייל, איך שאני מבין, זה מאוד חשוב פה הדבר. זה דבר מאוד חשוב פה. אייל, הוא כמעט בכל פינה יש אותו. כמעט בכל חדר, כמעט בכל מקום. אופה. שם אני רואה מישהו עושה פה גם כל מיני רציחות. מי זה פה? מי זה עשה את זה? זה כל מי שמת או מה? כן, תראי, הנה, הבחור הזה גם אני רואה אותו. זה כל מי שנפטר במקום הזה, אני חושב. המפה. זה לא. טוב. יאללה, בתאבון חבר'ה. אתה רק דן מספר אחד, אין מה להגיד. איזה זקן שיהיה בריא. טוב. יאללה, בוא. 18 דקות אחי, בוא. זהו, מתחיל הבלגן. מתחיל הבלגן, מתחיל עם כל הזומבים. I need to come clean, Anderson. I know why Nightingale was here 13 years ago. He was chasing a writer, Alan Wake. זה השמנמן, אלן וייק. הוא היה פה לפני 13 שנים. שסרקנו בגרסה הראשונה זה לפני 13 שנים, זה 13 שנים חיכו. Yeah, I've heard the jokes at the office. Cold case Casey. Murder case Casey. Sorry. Same name, similar job. It's the first thing anyone thinks of. It annoyed me, but that was it. Then 10 years ago, I started getting strange letters in the mail. Fragments of prose describing murders. You've heard the stories about what happened in New York, some of it at least. Bodies start to pile up. It was a murder cult. Turns out the fragments sent to me were from the crime books of Alan Wake. The cult was copycatting the murders from the books. In their heads, they were performing a ritual to bring Wake back, their imagined prophet. After that case, I started looking into Wake's disappearance on the side. And you thought this case might be connected to him? His name does keep popping up. I just wanted you to have all the facts. Next time, give them to me before we find ourselves in the middle of a horror story. Want to? No, I want to. The page says Nightingale's in something called an overlap. Need to figure out exactly what that means. מפה, חכי רגע. מפה עד פה. חזרנו כביכול לאותו מקום. לאותו יער איפה שהיינו פעם שעברה. מה זה? אופניים. Great. This area is supposed to be close to the public. המקום הזה אמור להיות סגור לזה ויש פה מישהו עם אופניים. מאופניים, מאופנוע. לפה אני לא יכול ללכת.
בוא נלך אליו. בוא נלך אליו. The writer of these pages knows what will happen because they're behind this or because they can see what's coming. Impossible things are happening here. A world operating on different rules. I need to understand this strange logic. To see the clues. To solve the case. לא הולך, איפה אתה הולך? בוא, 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 בוא. בינתיים אור, שמש וזה, אין בלגן. כל הבלגן יתחיל, שיתחיל לרדת את החושך. אבל הנה, החושך לאט לאט What sort of cult? מתחיל, כשקיע, נו, לך, לך לישון, לך. In my experience, they don't. מה הם עושים? We're not seeing the full picture yet. Hey, hello there. How are you folks doing? Those restricted areas. מה אתם עושים? Saga Anderson. Are you two supposed to be here? I'm Ilmo Koskela. Fantastic to meet you. And yes, Stephen here hired me to show him through the woods. He's in town on important government business, fixing this impressive piece of hardware. I work for the FBC, ma'am. I'm authorized to be here. And I bet you two are here about that murder. כן. Nasty stuff. How's it going? מה זה יכול להיות? How did you hear about it, Emma? ספר לך מה אנחנו חוקרים? Do you know anything that could help us? People tend to tell me things. The Koskela brothers are kind of a household name around here. Speaking of, if you're looking for some fun, stop by Watery. Just down the road from Bright Falls, there's our Coffee World Amusement Park. There's sauna, sauna da vista. And we offer a variety of guided tours, hunting, fishing, hiking, whatever strikes your fancy. You name it, we probably got it. טוב, אתמה. What is this thing? מה זה הדבר הזה? It's just a monitoring station, ma'am. The Federal Bureau of Control checks volcanic activity and air toxicity levels. No need to worry though. It's mostly for research purposes. That's one gorgeous weather saga. זה מנטר את כל הרעלים בטח של הוולקן הזה שיש פה. יש פה מקם גם. יש פה מקם. טלוויזיות, מצלמות, או משהו משוכלל פה. נראה מקום משוכלל החושילינג. אז זה הייתי פה, אספתי פה את הקופסה. קופסה פתוחה. טוב, יאללה. אז יש פה שתי חבר'ה. יאללה, ביי אחי, נדבר. בוא. A lot of things about this case keep bothering me. But one thing feels really off. Breaker's disappearance. כן. יש הרבה דברים שמטרידים אותם, אבל הכי מטריד זה הדבר הזה שהוא נעלם. אשכרה. לא רואים כלום. Something didn't want us to have them? Or was protecting him from Nightingale? תדליק פנס, לא רואים כלום. אופה. סייב. חכה, חכה. הולך להיות משהו מסריח עכשיו. הולך להיות משהו מסריח, גם אני יכול להוציא את הנשק. No sign of Nightingale. But the page did place him at Cauldron Lake in an overlap. So how do we follow him there? Maybe something around here will tell us. משהו מסביב יגיד לנו, מה מסביב? We've seen this before. נכון, כן. Good eye. After we find Nightingale, what then? Nightingale is a shmanmanchik. I've never arrested a monster. I've watched you arrest plenty of monsters, Anderson. You know what I mean. Monsters. Light worked against him at the morgue. That might be the only way to stop him from hurting anyone else. בעזרת האור, נכון? Monsters, overlaps, rituals. What do you make of all of this? The killers are usually the ones performing the ritual, not the detective. Acting out their sick fantasy. They may be trying to get you involved, forcing you into their twisted world. But with dead men coming alive, the word ritual starts to have more weight behind it. We need to look around.
learn what this ritual is. צריך להסתובב, לגלות מה זה כל הטקס הזה שהם עושים פה. מה זה כל הטקס הזה שהם עושים? בוא נסתובב. שום בעיה. שום בעיה. השאלה אם הבחור בא איתי או לא בא איתי, או שהוא נשאר כאן. רוב הסיכויים שהוא נשאר כאן. השאלה גם, כמה אני צריך להסתובב? אין לי פה איזה משהו שמראה לי לאן ללכת, מה להסתובב, איפה להסתובב. בשום צורה שהיא, בשום צורה שהיא, ואני יכול ללכת פה להרבה מקומות יחסית. רוב הסיכויים שאני צריך ללכת לפי הקבלים האלה, לפי זה, כי זה אור. בוא נלך לכאן, אני יודע. שלא הייתי פה, לא הייתי פה. זה לא כמו בראשון. בראשון היה לך רק ללכת ישר. כאילו אתה פונה קצת שמאל, קצת ימין, אבל אתה פלוס מינוס יודע לאן ללכת. פה זה קצת אחרת, יש לך פה מיליון דרכים ללכת. לאן אתה צריך ללכת? אין לי שם של מושג. גם במפה לא רשום. אמרו להסתובב. מה זה האויל הזה פה? אופה, לזה לא הייתי. מה זה פה? מישהו עושה על האש? מישהו פה? זה אפשר לפתוח את זה? לא. אויל של מישהו. יש פה מישהו בפנים? לא. אבל מישהו עשה פה על האש? מישהו עשה פה חביתה או משהו כזה? זה מה זה? זה ספר שמישהו רשם ואור. משהו עם הבמי. או, קופסה. זה אני אקח. עוד שלוש. לא רבה. איך הגעתי לפה? לא יודע. גם האבנים האלה זה משהו חשוד. וריבתי את עצמי. ריבתי את עצמי, ואיפה אני מסתובב, אני לא יודע. אתה רואה, יש לך פה ללכת לשם, יש לך פה ללכת לשם. זה מה זה המקום הזה? זה הייתי פה. מה זה? פח. הופה, אור. הנה, יש אור. יש אור, יש משהו מסריח. יש אור, יהיה משהו מסריח. תסתכל, שים לב, שים לב. אני אומר לך, שים לב. שים לב. אם יש אור, עוד מעט יהיה משהו מסריח. יקרה משהו מסריח פה. יקרה פה משהו לא טוב. נקרא פה משהו לא טוב, אני הולך לאור. רוב הסיכויים צריך לפה. מלחיץ, אני אומר, באמת מלחיץ. לא לפה? Another one of those lunch boxes. אני עושה ביתם קופסאות, מה אכפת לי? אחד. איפה אני? שאלה, לפה צריך ללכת, נראה לי לזה. נראה לי לסימן שאלה, זה המקום שאתה צריך ללכת. אם אני לא טועה, כי זה הצהוב היחיד שיש פה. רוב הסיכויים שצריך לבוא לכאן. יש פה כל מיני סימני שאלה, מה זה הסימני שאלה האלה? טוב, בוא נלך לשם, יש מפה, צריך להסתכל על המפה, רוב הסיכויים שצריך ללכת לדבר הצהוב הזה, כמה זמן עבר? 30 דקות, אלוהים ישמור. אני
זה גם מה זה כל הדברים המפחידים של הוודו. לוח את חלומות. מפה, לא זה, זה. אני פה. זאת אומרת שעכשיו צריך להיות ככה וככה. סימני שאלה זה כל מיני פתקיות ש... כל מיני פתקיות שקראתי כביכול. בתוך הדירות האלה. צריך ללכת לכאן. פה שמאלה ושמאלה. זה אפשר רצחו את הבחור. מצאתי לפחות שתי... הנה. איך? Bare feet. Nightingale. I'll see where these footprints lead. Can you come through the crime scene one more time, KC? Just in case. Honest. צריך לעקוב אחרי זה. אספתי שתי קופסאות, מה אכפת לי? לא הסתובתי סתם. ארבע פתקיות. לפחות על ההתחלה אתה צריך לאסוף כמה שיותר שיהיה לך לשדרג את הזה. רוב הסיכויים שזה מוביל לאנשהו לכאן, לאזור הזה. רוב הסיכויים שזה מוביל לאזור הזה, או לפה. הנה, צריך ללכת אחרי זה. משהו מסריח יהיה פה, זה בטוח. הנה. היא נכנסת לחושר כבר, זהו, השמש שקעה. לעלות למעלה למה? פשוט צועק שם. The tracks lead into the water. Where do you go from here? את רוצה ללכת למים או מה? איזה דודה שלך. I can feel something. A presence. Nightingale isn't far. זה יותר מלחיץ. זה יותר מלחיץ. I know Nightingale is somewhere around Cauldron Lake. The tree was a threshold. זה יותר מלחיץ. This place and the dark place. You're in over your head. Next stop. Caldera Street Station. The threshold. Like a doorway. Leading to Nightingale. It's somehow connected to a tree. Which is ladle? זה יותר מלחיץ. זה יותר מלחיץ. מפה. במפה מה יש לי? במפה אין לי כלום, אבל אמרתי לך שזה מוביל לאנשהו לכאן. פה מתחיל כל הבלגן עומד. מה זה ארבע? ארבע מחסניות או ארבע סוללות של בטריה? כל מיני כדורים. רגע, רגע, חבר'ה, חבר'ה. בלי לחץ, רגע. אינפורמציה לבחור. זה מכניס אותך בתוך הבולץ הזה. What is that? Seems like it's reacting to the light. These aren't the same tracks that we heard before. They're headed into the tree, not out of it. עם זה... My flashlight burned the dark stuff away. כן, עם זה אתה מפנט אותו. Saga stepped into the witch's hut. Inside, a bright light. There were objects that stood out to Saga, as if the light had manifested them. The witch's hut. Okay. I trust the pages to lead me to the overlap. אתה יכול לעשות רק פעם אחת עם זה, ואז זה מוריד לך את הדבר הזה.
ואז אתה עושה ככה וזה ממלא לך את זה. השאלה, כמה, יש לי כמה בטריות, אין לי הרבה בטריות, טוב, עשיתי סייב, אז לא משנה. איפה הבטריות, אבל מאיפה, זה הבטריות, או, אז אתה צריך לעשות בטריות פה גם, אלוהים ישמור, זה, מה זה בטח חיים? טוב, בקיצור עד לפה, את זה נראה בהמשך, עכשיו מתחיל כל הבלגן, נתראה, ויאללה ביי.